שומעים שהמצב של אמירם בניאל לא טוב. וממש מייסורים גדולים. מי יודע, מי יודע. חז"ל אומרים שהחרב באה לעולם על עינוי הדין, על עיוות הדין. שמכניסים אדם על לא עוול בכפו, בשום ראיות, סתם מדמיונות, למצב של איסורים נוראים שמחבלים גורים לא עושים להם דבר כזה. משהו, רשעות איומה. מתוכן, זה דבר נורא, דבר כואב שכולם צריכים להשמע כל זעקה נגדו ומחאה ולפעול כל מה שניתן בשביל לפדות אותו מהאיסורים האלו. כמובן, אמירם בן אוליאל, אמירם בן אמורית, אנחנו נתפלל ביחד, נגיד מזמור קמ"ב לישועתו, ונתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן בלב השרים, היועצים, כל השופטים, כל מי שיכול לדבר הזה, לסור מדרכם הרעה, לשוב בתשובה ולפדות אותו ולהוציא אותו לחירות עולם. נזכיר את דוד בהיותו במערה תפילה. עולי לאדוני זעק, עולי לאדוני זעק, אשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד, התעטף עלי בוכי, ואתה ידעת נתיבתי, באור עזו הלך, טמנו פח לי, הבט ימין וראה ואין לי מכיר, אבד מנוס ממני אין דורש לנפשי, זעקתי אליך אדוני, אמרתי אתה מחצי חייתי בארץ החיים, אקשיב על רינתי כי דלותי מאוד, אצילן מרודפיי כי אמצו ממני, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, בי יחצירו צדיקים כי תגמול עליי. נתפלל שכולם במקרא שכתוב, ובדויה אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה, בשמחת עולם על ראשם. ששון זכה השיגו ונסו יעקב והנחה וכן יהי רצון ונאמר אמן.